שימו לב לקרקום החורפי שגדל פה, הקרקום בפנים הוא צהוב, נכון? והביטוי שאנחנו נזכרים בו מיד זה נתקרקמו פניו, מה זה אומר? נהיה צהוב, הוא כועס. צהוב, להיות מישהו שפניו נתקרקמו הוא כועס, הפניו צהובות. הצבע הצהוב מאוד מאוד חשוב בסיפור הזה, ואומרים שחלק מהסיבות שהטלאי הוא טלאי צהוב שהיה ליהודים, קשור לזה שהיהודים ידעו להפיק גם צבע צהוב מהקרקומים ועסקו בתעשיית בדים שממנה צבעו את הזה בעזרת בעזרת הקרקום, הצבע של הקרקום. ואתם מכירים גם את הקורקום. מה הקשר ביניהם? אין קשר. הוא צהוב, הוא צהוב, אין קשר. אבל מה שחשוב אולי להגיד זה שהזעפרן, שהוא התבלין היקר ביותר בעולם, מופק מקרקום. קרקום ולא קורקום, אבל לא מהקרקום הזה, תכף תקפצו עליו. קרקום הודי. קרקום מיוחד שמגדלים בהודו, ויודעים להפיק את הלוחים אבקנים, כדי להפיק קילו של זעפרן, צריך שדה של אלפי פרחים, עושים אותם אחד אחד, את האבקנים, ומניחים אותם בתוך קופסאות מיוחדות, ומוכרים אותם. שני גרם? כמה עלה לך? לא צריך, 10 דולר, משהו כזה.